נולדתי בחוף הכרמל לפני לא מעט שנים, כבת בכורה למשפחה ותיקה במושב צרופה. אני רוצה לומר לאסיף תודה. תודה על פיתוח וטיפוח האזור באופן שמעולם לא היה. תודה על העצמת הגיל הרך, תודה על התשתיות, על העזרה והסיוע לקשישים, על טיפוח החינוך הבלתי פורמלי. אני חווה את זה בילדיי, עם ילדיי, עם משפחתי, עם האחיינים שלי ועם המושב שבו אני מתגוררת. חוף הכרמל הפך למעצמה של תרבות, של איכות, של קדמה, ואני רוצה לומר תודה לגאווה גדולה להיות חלק מהאזור המיוחד הזה בראשותו של אסיף. עלה והצלח.